מסחר יזיים. כן כן, הם חושבים שאין מקום פה במחתרת, אבל מה זה משנה, נשאר מקום עוד במחברת, והלא נפגש שהסביבה תמיד אליי עיוורת, כי אני רואה את החיים בדרך קצת אחרת. ככה זה, אם אתה מתאים אתה לא מתאים, ואם אתה לא אתה מדהים כמו הוגה בפוטושופ, רק להראות שזה טעים, תמיד יבוא את המניעים בגלל שאתה מדליק מנוע, כי זה לא יהיה נעים על הנתיב הזה לנסוע. כשאתה מתחיל לשקוע אז הראש כבר לא חושב, האמת נראית שקרית, חושד שכל חבר אויב, המרגן מביא מראה מבטיח שתהיה כוכב, אתה פוחד להסתובב לראות סכין בגב. הגעת עד לכאן אתה מרגיש נורא מוכן, וברגע המכריע אתה בוחר להתיישן על הבמה, אתה לא בישן, אתה נותן את הנשמה, למחורת אתה נכנס עם הדפים למגירה, אומרים לך יהיה טוב, אתה יודע שזה רע, עדיף לך לעזוב הכל, לחזור לפח שבשכונה, שבשעות באות תמות מהמרכז עד לדרום, חוזר אל המחתרת כי תמיד יש פה מקום. כן כן, הם חושבים שאין מקום פה במחתרת, אבל מה זה משנה, נשאר מקום עוד במחברת, והלא נפגש שהסביבה תמיד אליי עיוורת, כי אני רואה את החיים בדרך קצת אחרת. זה צופה בשמונה מל, רואה את אמי נמקי, ופתאום אתה חושב זה יכול להיות אני, אבל הרב שלי ילדותי והאיתרים יודעים, יש אינסוף ארבניות לזרוק כמו אינסוף חרוזים, חוויתי אינסוף הרגשות, עוד יש לי מוזה בברידים, אני מקריב הזדמנויות עוד רגע להרגיש תמים, אני משחק עם החיים, לכל משחק פה יש חוקים, הפכו את הרב למקצוע, או שאתה בחוץ או שאתה בפנים, אני לא הולך להתמסחר, אז בחיים אני לא אקלוט איך להתפרנס ממשהו שאצלי בעצמות, אני פשוט מקליט עוד שיר שייכנס למגירה, יש רעיתים שלא מוכרים, אל תיזכר להיפגע, אי אפשר להינצל, עבר הזמן של הסליחות, אפשר לומר שכבר שברתי את החלון הזדמנויות, רילייז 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 זה מה ששמעתי, אז תוציא לי את העיניים עם סכין אני פרשתי. כן כן, הם חושבים שאין מקום פה במחתרת, אבל מה זה משנה, נשאר מקום עוד במחברת, והלא נפגש שהסביבה תמיד אליי עיוורת, כי אני רואה את החיים בדרך קצת אחרת. כן כן, הם חושבים שאין מקום פה במחתרת, אבל מה זה משנה, נשאר מקום עוד במחברת, אני לא נפגש שהסביבה תמיד אליי עיוורת, כי אני רואה את החיים בדרך קצת אחרת. כן כן, הם חושבים שאין מקום פה במחתרת, אבל מה זה משנה, נשאר מקום עוד במחברת, ואני לא נפגש שהסביבה תמיד אליי עיוורת, כי אני רואה את החיים בדרך קצת אחרת. כן כן, הם חושבים שאין מקום פה במחתרת, אבל מה זה משנה, נשאר מקום עוד במחברת, ואני לא נפגש שהסביבה תמיד אליי עיוורת, כי אני